מי שעלתה מהמקום הראשון בליגת המשנה ליגה לאומית אל ליגת העל קבוצת הגברים של הפועל קריית אתא. שלום ליושב ראש יעקב טאו, בעלן יעקב. שלום וברכה. בואנה, חגגתם חתיכת עונה, דאבל עם אנשים, קבוצת הגברים עולה ליגה, אתם מתחילים, אתה יודע, לחזור למקום שהייתם בו לפני כמה שנים. כן, זה נכון, ו-2003-2005 זה היה השנים הטובות שלנו גם בגברים וגם באנשים, ואז זכינו גם בדאבל, גם בגברים וגם באנשים, ואני חושב שעם הקמת התשתיות שבשנתיים האחרונות רצות, וזה העיקר שאנחנו שמים עליו את הדגש, התשתיות, הנוער, הנערים, הנערות, הילדים מבתי ספר היסודי, ואולי בשנה הבאה כבר נרד גם לגן, לגנים. לא רע. אז כן, אנחנו יכולים אפילו לעשות עם כדורים קלים לגנים, יש לנו תוכנית שכבר אושר על ידי הפיקוח של משרד החינוך, ולדעתי זה גולת הכותרת שלנו. וזה יביא לנו בעתיד, מה שהיה פעם, שגידלנו שחקני בית ששחקו בליגה הגברים והנשים, הליגה העליונה. ממה שאתה אומר זה נראה הרבה יותר יציב ממה שהיה לכם פעם, מכיוון שבעבר אותה קבוצה שזכתה אז באליפות, קבוצת הגברים, גם קבוצת הנשים, הכל היה מושתת על שחקנים ברובם זרים, מתאזרחים, ואתה אומר, הפעם אנחנו רוצים הרבה יותר ישראלים צעירים בסגל. נכון. אנחנו רק בשנתיים האחרונות הקלנו את התשתיות, דבר שאני כבר מדבר עליו עשור שנים, ואתה יודע את זה, לא הצלחתי, אני מודה, לא הצלחתי להקים את התשתיות. בשנתיים האחרונות, יחד עם אלון אלפיה שהגיע אלינו, ודוקטור חנן בן עוז, שהוא האסטרטג הראשי שלנו, ובלעדיו ישר לזוז, הוא כל הזמן מפזר ואומר, התשתיות הם העיקר. וזה נכון, זה יביא לנו בסוף את התוצאות בעוד 3-4-5 שנים. קבוצת הנשים שלכם בעונה הבאה צפויה לשחק באירופה? תראה, אי אפשר, זה תמיד אני אומר ששואלים אותי את השאלה הזאת, אני מאוד מאוד רוצה לשחק באירופה, אבל אי אפשר לפרוס את העירייה על הכל. גם תשתיות, גם גביה ואליפות, גם גברים שעולה לליגת העל, וזה כבר לא אותו תקציב שהיה בליגה הלאומית. אני לא חושב שאנחנו יכולים לשחק באירופה. אבל להחזיק שתי קבוצות בחירות, ליגת העל גברים, ליגת העל נשים, תהיו מסוגלים? כן, אני מקווה שכן. אני מקווה שכן. מקווה, אתה יודע, מקווה זה לא ממש בטוח. מקווה זה לא בטוח, אבל אני בטוח שראש העיר יעקב פרץ אמר לי לעלות עם הדברים לליגת העל, ובעיקר מי שנושא בעול התקציב העיקרי זה עיריית קריית אתא, והעומד בראשה שהוא השותף הבכיר שלנו, הוא האבא שלנו, הוא זה, והוא אמר לי לעלות, אני עולה. אני סומך עליו. אז שיהיה בהצלחה בעונה הבאה. יעקב טאו, יושב ראש עירוני קריית אתא, עם קבוצת נשים וגברים בעונה הבאה, בשתי הליגות הבחירות.